חבר'ה, אנחנו פה בחוף הבונים. עכשיו הגענו, מועדון צניחה חוף הבונים. יאנה, עבדנו עלייך! יאנה חושבת שהיא עושה לשמעון מסיבת הפתעה, אוקיי? חושבת שהיא עושה לו מסיבת הפתעה, רגע, כאן נחנית אותו. הוא מחנה ומצלם. היא בטוחה שהיא עושה לו מסיבת הפתעה, יום הולדת, הזמינה לו צניחה. אבל מה? הוא בא להפוך על הפוך. הולך להציע לה ניסויים. אוריאן הכינה לו שלט מטורף. שירל עזרה קצת. ורוד פוקסיה. קצת? אני, אוריאן, אלירן ושירל פה. מבשרים לכם שזהו יום גדול, יום גדול. ככה הוא החזיק אותה. ככה היא חיכתה להצעת ניסויים הזאת, ככה. ככה עד שהציבה לנו אולטימטום, הילדה רוצה להתחתן. אני רוצה ילדים, אני רוצה! אני רוצה ילדים, שמעון, תציע! עושים פארקינג, שכחתי, הייתי משחרר זה הפדיחה. אנחנו מתרגשים פה. רגע, אין לה שלך לדעת. מתרגשים פה. כן, אנחנו פה בבית שייך יבוא. מה, היא רצינית? מכריחים אותי להגיד שאני מתרגש. שקרן. טוב, אני באמת מתרגש. נעים מאוד, שמעון. שאלה. תראו מה היא שמה לי. חיה בסרט. אפשר לחשוב כאילו איזו מתנה הזאת כבר הולכת להיות. וואי וואי. תעצרי, נו. אתה רואה משהו? אתה רואה משהו? כן, בטח. רגע, אני אסדר. אתה רואה את זה? 3. אתה רואה משהו? על מי הוא היה קודם? מאיפה זה? הוא נקי, שטוף, עשו לו כביסה אתמול. הוא המעגן של אמא שלי, נכון? לא. הכל בסדר, הוא נקי. מאיפה זה? מה תסתוק? מה אכפת לך? תביא לי יד. די, נו. זהו, אתה יכול להוריד. חיים שלי. איפה אתה? כן, זה של הצניחה, אני רואה את המטוסים. נכון. מה קורה? מה העניינים? מה המצב? איזה יופי. תן לנו בומצים. בומצים? לא, אני מתבייש פה במצלמה. אז מה? למה צונחים? אמרתם יום הולדת, נכון? כן, בא לי לגרום לו לעוף. אז את זורקת אותו כאילו? כן, זה בגללך? כן. תרתי משמע. זה כנראה הכנה. זה הכנה לקרקע. יש. יפה יפה. אז יש התרגשות? כן. מה? כן. עוד פעם, יש התרגשות? יש. Everywhere I look around, love is in the air, every sight and every sound. And I don't know if I'm being foolish, don't know if I'm being wise, but it's something that I must believe in, and it's there when I look in your eyes. Love is in the air. Trees. Love is in the air, in the thunder and the seas. And I don't know if I'm just dreaming, don't know if I feel sane, but it's something that I must believe in, and it's there when you call out my name. מה אתה הולך לעשות עכשיו? אז מה? אז תראה אותה? טוב, יאללה. כאן החיים שלי, אין לך מושג אפילו. את חיה בסרט שאת עושה לי הפתעה, אין לך מושג מה מחכה לך. בוא נרדוף אחריה, בוא נלך אליה, בוא. רגע, אני מרגיש מיותר פה. אני גם חבודי בו. אני גם תראה כל כך. אפשר לקבל תשובה? ברור! אבל אני הכנתי את ההפתעה, איך לא שמעת? תראו את הטבעת, איפה היא? וואי, זה מהמם.
לפני כולם אני נשבע שלנצח זה רק